בשמי התחלת כוכב קטן מופיע, ישנם אורות שנוצצים על הרקיע, יפהפיות בכל צבעי הקשת, אלה הגלים מעבר לרקפת. נובה, מה קרה? אספת מעט מאוד גלימטילה הלילה. אני ממש מתגעגעת הביתה, אוריה. אוי, עם הירח, אני אוהבת את המשימה ואת החברים שלי, אבל באמת הייתי רוצה להיות קרובה אלייך יותר. התרחקתי יותר מדי, זה הבית של בבא. אבל אולי לבבא יש לחש שיוכל לשלוח אותי חזרה לאימא ירח. מזל, אין פה אף אחד. והנה ספר הלחשים של בבא. לחש מעבר תופיע. גלים גלים קסם. אז גלימי חסכה לי את הטרחה לתפוס אותה. תפוס אותה, עורב. לא, תעזוב אותי בשקט. בבקשה, תשחררי אותי. או, בבא המעצבנת הזאת, היא תפסה גחלילון מסכן כדי להשתמש בקסם שלה. לחש העברה. מה שאני רוצה שזה יקרה בינתיים, תחליף את המקום בין השניים. אני חופשי. תוציאו אותנו! קדימה, קטנצ'יק, זמן ללכת הביתה. תדה! יש לנו מתנה בשבילך, נובה. טלסקופ קסום רק בשבילך. את יכולה לראות את אימא ירח מתי שמעונן. היא תהיה קרובה אלייך תמיד. גלי מגניב!